שלום וברכה. השבת אם ירצה השם קוראים אנו שתי פרשיות, תזריע ומצורע. פרשת מצורע פותחת, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו והובא אל הכהן. אומרת הגמרא, זאת תהיה תורתו של מוציא שם רע, שעל ידי שאדם זה הוציא שם רע ודיבר לשון הרע על חברו, דבקה בו הצרעת הנוראה. ישנה מצוות 10 זכירות שחייב אדם לזכור בכל יום. הזכירה האחרונה העשירית היא, זכור את אשר עשה השם אלוהיך למרים בדרך. בגלל שדיברה מרים על משה רבנו, אמנם היא לא התכוונה חלילה לדבר לשון הרע על משה, היא התכוונה לטובתו, ובכל זאת נענשה בצרעת. אומר החפץ חיים, מה זה ההדגשה של זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך? מה זה בדרך? מסביר החפץ חיים ואומר, ילד לא מחנכים בדרך. גם אם הוא לא נוהג כשורה, לא מחנכים אותו בדרך. מה אנו אומרים לילד שלא נוהג כשורה? חכה נגיע הביתה. יש ילדים שבאים עם ההורים לסופר, הם רוצים דבר מה ואמא לא רוצה לקנות להם. הם נשכבים על הרצפה, צורחים ומיילנים כמי שחרב עליו עולמו. עושים בושות להורים. האמא מתחננת על נפשה, די, תפסיק, זה פעם האחרונה שאתה בא איתי לסופר. הילד רואה שהאמא בחולשה, הוא מנצל את הסיטואציה וממשיך בהופעה ומגביר את זעקותיו. יש מקום לחנך ילד כזה בסופר? הוא יגזים, לא? במקרה כזה, לתת לו מה שהוא מבקש או לא? אם האמא תישבר ותיתן לו את מה שהוא רוצה, הלך עליה. זה נקרא סחיטה באיומים. לא מחנכים בדרך. אבל אם האמא החליטה לחנך את הבן שלה בדרך, זה סימן שהבן הזה עבר כל גבול. הגזים ועבר את כל הטעם הטוב. אומר החפץ חיים, זכור את אשר עשה השם אלוהיך למרים בדרך. למה לא המתין עד שתגיע הביתה? למה בדרך הוא כבר העניש אותה? לומר לך כמה זה חמור לשון הרע. הגמרא במסכת ברכות אומרת, בבית המקדש היה שירותים. הגמרא קוראת לזה בית כיסא של כבוד. איך ידעו הכהנים אם השירותים פנויים או לא? אם מצאו אותו פתוח, בידוע שאין שם אדם. אבל אם מצאוהו נעול, בידוע שיש שם אדם. זה היה הקוד של הכהנים. אומר החפץ חיים בשמירת הלשון, איך אתה יכול לדעת שאתה מדבר עם בן אדם, אם הוא אדם גדול או קטן? אם אתה רואה שהפה שלו נעול, הוא לא מדבר על שום אדם. בידוע שיש שם אדם. אבל אם מצאו פתוח, אם הפה שלו פתוח, הוא מדבר על כולם, מתלכלך על כולם, דע לך שאין שם אדם. אדם מגיע לחתונה ואומר, בלי עין הרע, איזה חתונה, איזה תזמורת, איזה אוכל, איזה משפחות, איזה יופי. בן פורת יוסף מפרגן. אדם כזה יש לו עין טובה, הלשון שלו גם טובה. אבל יש אדם שיושב בחתונה, וכולו מלא תלונות ומענות, זה אוכל זה. עכשיו הייתי בהזכרה, יש אוכל יותר טוב מזה. לכן כותב מרן בשולחן ערוך אור החיים בסימן ר"א, לא נותנים לכל אורח לברך את ברכת האורח. רק אם אתה יודע שהאורח הזה יש לו עין טובה, שמח בשמחתך. החתם סופר שואל, איך זה שאדם נופל למחלה כל כך נוראה כמו צרעת? איברים נופלים ממנו. הוא יושב בדת כל היום מחוץ לעיר, כל מי שרואה אותו קורא לו טמא. הוא אפילו אסור בלימוד תורה. איך יהודי מגיע למחלה כזאת? איזה עוונות הוא כבר עשה? אומר החתם סופר, זאת תהיה תורת המצורע מוציא רע. אדם שרגיל להוציא רע ולומר על כל דבר שעובר עליו, שהוא רק רע. כל היום הוא אומר רע לי. אתה שואל אותו איך היה בעבודה?
גרוע מאוד. איך היה בשיעור? רע מאוד. איך היה בטיול? מה אני אגיד לך? רע. כל היום הוא סובל. ואם תשאל אותו מה שלמה, הוא ישמיע לך כל מיני טענות ומענות עם כל מיני הנחות שמשמעותן הן רק רע, רע ורע. אם אדם לא יכול לראות את כל הטוב והחן והחסד שהקדוש ברוך הוא מעניק לו, הוא יגיע לעוונות הקשים ביותר בעולם. במקום לומר תודה על האישה והילדים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא רק מתלונן שהוא לא מרוצה מהם. הכל רע ומר לו בחיים. כל תורת המצורע מסתכמת בכך. מי שמוציא רע יהיה מצורע. כל יהודי צריך לדעת, אם הוא מגיע הבית, מתחיל לספר לאשתו איזה יום קשה היה לו היום, שיצפה לצרעת. אם אישה מקבלת את בעלה ומספרת לו על מה שהילדים עוללו לה היום, וכמה קשה היה לה, גם היא שתצפה לצרעת. ולאו דווקא צרעת. היום השם מרחם, יש כל כך הרבה מחלות, השם ישמור. אדם צריך להיכנס הביתה עם חיוך. לפני שהוא דופק בדלת, שיתבונן איזה דברים נפלאים הקדוש ברוך הוא עשה איתו היום. שיספר בבית את זה שכמעט הוא נדרס ובשנייה האחרונה הקדוש ברוך הוא הציל אותו. שרגע לפני שהוא נתן ביס בתפוח הוא גילה שיש שם תולעת. שמישהו חתך אותו בכביש והוא לא כעס, לא התפוצץ, אפילו לא צפר. שהיום הוא הצליח לעבור את היום בשלום בעבודה, לא רב עם אף אחד. זה צריך לספר. ואם אדם יתבונן קצת יותר, הוא גם יגלה כמה הקדוש ברוך הוא מסייע בידו בכל פעולה ופעולה שהוא עושה. וכמה צריך רק להודות ולומר תודה. אכלת היום? אתה יודע כמה אנשים צריכים זונדה? ראית את השמש? אתה יודע כמה אנשים כלואים בצינוק? אתה בריא, הולך על 2, רואה בשתי עיניים, שומע באוזניים. זאת התרופה של הצרעת. זאת החסינות נגד כל המחלות כולם. אמר רבי נחמן מברסלב לחולה מבני ביתו, שבמקום לחכות בהדסה לתוצאות של צילומים ושל בדיקות דם, שיקום 4 לפנות בוקר ויקרא שיר השירים עם הלב, לא עם הפה, עם הלב. אחרי שהחולה הזה הפנים, כמה השם יתברך אוהב אותו, כמה הוא דואג לו, כי ישקני מנשיקות פיהו. מיד הבריא החולה. להודות לקדוש ברוך הוא עם דמעות, זה מועיל יותר מכל התרופות כולם. לכאורה אנו רואים אנשים רבים שמדברים לשון הרע, והם לא מקבלים את העונש שאמור בתורה. כתוב בספר הקנה שבדורנו, הקדוש ברוך הוא החליף את הצרעת בעניות. לכן אנו רואים בדורנו אנשים רבים שמצבם הכלכלי קשה מאוד. בקושי גומרים את החודש. הם צריכים ללוות כספים. הסיבה לכך היא מפני שמדברים לשון הרע. כך גם כן מובא בזוהר הקדוש, שבעבור לשון הרע אדם נענש בעניות. ומה יותר קשה? לשתוק או לדבר? הגמרא אומרת, מילה בסלע, שתיקותא בטרן. אם מילה שווה 100 שקלים, השתיקה שווה 200. אבל האמת, ששתיקה שווה הרבה יותר. נראה במכת צפרדעים, הסיירת המובחרת בעובדי השם קפצו לתוך התנורים של המצרים. איזה שכר הם קיבלו בשביל המסירות נפש הזו? הם המשיכו לחיות עוד 2 ביעור. ואילו הכלבים ששתקו במצרים ולא נבחו, מה השכר שקיבלו? אומרת התורה, ובשר בשדה טרפן לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. כמה זמן שתקו הכלבים? מקסימום 4-5 שעות. בעבור זה קיבלו שכר נצחי שעד עצם היום הזה, אדם שיש לו בשר טרפה בבית, נותן אותו לכלבים. השכר של מי גדול יותר? של הכלבים או של הצפרדעים? ודאי של הכלבים. הכלבים בסך הכל שתקו, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. הכלבים לא נכנסו לתנור האש.
ובכל זאת קיבלו שכר כזה גדול, שאת כל הנבלות והטרפות עד סוף הימים ייתנו להם. למה באמת זכו הכלבים יותר מהצפרדעים? ללמדך שלסגור את הפה זה יותר קשה מלהיכנס לתנור בוער, לכבשן האש. לסגור את הפה ולא לדבר לשון הרע, לא לדבר בגנות שום אדם, זה קשה יותר מלהיכנס לכבשן האש. כי להיכנס לכבשן האש, אחרי דקה או שתיים, נגמר הסיפור. אבל לחיות 70, 80 שנה, ולא לדבר לשון הרע ורכילות, זה קשה הרבה הרבה יותר.